סיגל היא ציירת רב גונית, פורטרטים, אוטופורטרטים, טבע, סוסים, חצילים, תירסים, במיות, קולורבי, כרובים, מה שאתם רק רוצים, והיא למעשה מתעדת את הטבע ואת עצמה באותן עיניים פחות או יותר. כלומר, אתם תראו כיצד סיגל שגרה בראשון לציון מזרח, אני תמיד מדגיש מזרח, שזה לא התחלה הכי טובה לקריירה מזהירה, מתעדת על הגג של ביתה את הציצים עם כל הירקות שהזכרתי קודם, ומתעדת את גדילתם, נביטתם, הבשלתם, פריחתם, אחר כך נבילתם, ובאותו זמן בדיוק היא מתעדת גם את ההריונות שלה, את לידות הילדים, ילדה אחת חמודה נמצאת כאן באיזה מקום, הלכה לי לאיבוד כרגע, והיא מתייחסת לשני הדברים באותה צורה פחות או יותר באומנות שלה, שזה מדהים, ויש תוצאות, וסיגל היא אחת משני הזוכים של פרס שיף לשנה הקודמת, ולכן עכשיו התערוכה שכאן, ומאחורינו אתם מיד רואים שלושה דיוקנאות עצמיים שלה, חלק מהם במצב לא כל כך טוב, אבל לא התמונות, אלא סיגל. זאת אומרת, כשרואים תמונה כזאת, למשל, אז אפשר להגיד שסיגל, מעבר לזה שהיא משווה את עצמה לחציל הקטן ששם, היא גם בהחלט נראית בעייתית משהו, ואני משתדל להיות עדין, והגיעו אליי בחורות מהחנות של המוזיאון ושאלו אותי במבט של תשעה באב כמה זמן היא כבר סובלת מזה. הם לא אמרו מה, אבל אני התרשמתי שהם מתכוונים ל-MBD או משהו כזה. אתם יודעים למה אני מתכוון? Minor Brain Damage. כי זה מה שהם ראו בדבר הזולה גריר הזה שכאן. אני מניח שלסיגל יש סיבות טובות והיא בטח תשמח להסביר איך היא הגיעה לתצוגות האלה של עצמה, וזה לפני שאנחנו נראה את שאר חלקיה, שזה על הקיר שמשמאלכם או מימיני. אז סיגל. זה האוצר של התערוכה שלי שזכיתי בו, וביקשתי שיעצור את התערוכה שלי, וחשבתי באמת שיש לנו רעיונות משותפים, שהנה אתם רואים את הפירות על הקירות, אבל אחרי מה שהוא אמר, אז אני מחזיקה מעצמי כציירת בכלל לא בעלת גוונים, אלא המקור הראשון שלי זה לצייר את העולם המאוד מאוד קטן שסביבי. וזה אולי יוצא כהרבה גוונים, אבל זה, מה שמנחה אותי זה העולם הכי הכי קרוב אליי והכי מיידי, ושאין בעצם שום דבר מעכב ביני לבין העולם שלי. זה יכול להיות הגג שלי בראשון לציון, וזה יכול להיות הסוסים, או כל דבר אחר, והבנות שלי, כי זה באמת העולם שסביבי. ושם התערוכה ניגון של עשב, חשוב לי להדגיש שבא מהרבה הרבה סיבות. קודם כל שירת העשבים של רבי נחמן מברסלב, שכולנו מכירים, מדברת על הטבע ועל הפשטות ועל הראשוניות ועל העשב, וחוץ מזה היא מדברת מאוד על הקשבה. הקשבה של הרועה צאן, לעשב בכדי להבין את הצורך של הצאן שהוא רואה אותו, של הבהמות. ובשבילי ציור הוא באמת במקום הכי קרוב והכי ראשוני הוא ההקשבה הזו. כולל דיוקנאות עצמיים. אני יודעת שזה מעורר המון המון התרגשות ומהרבה סוגים מה הבאות האלה. ובעיקר אני רואה את זה מכם, אני לא רואה את זה מעצמי בכלל. וגם לא כשאני עושה את זה. וכמובן שאני עושה את הדיוקנאות האלה, הם אף פעם לא ביחד. זה תמיד אחד לתקופה ועוד אחד לתקופה, ככה כשזה פתאום פה נאסף לו על הקירות, זה מקבל עוצמה מאוד גדולה. כשזה נאסף לו פה על הקירות, גם אני רואה בעצם שאני מתכוונת לדבר שחוזר על עצמו, או מחפש משהו שיש לו הרבה מאוד רבדים שלא את כולם אפילו אני יודעת. ודבר מאוד חשוב זה שבשבילי המראה היא לא משהו שבכלל אני רואה שם את עצמי. אני רואה דרך המראה צורך שאני צריכה לצייר. אני לא כל כך יודעת בדיוק מה אני צריכה, אני לא כל כך יודעת מה אני מרגישה, אני רק יודעת שאני צריכה. ואם אנחנו נעשה עכשיו תרגיל מעניין למשל, רק בשביל שאתם תרגישו משהו שהוא קצת רחוק ממה שכולם חושבים על הלשון, זה נניח שעכשיו אנחנו נספור עד 10, ובתוך ה-10 האלה כולם מוציאים לשון.
וכולם מחזיקים מעמד להיות עם הלשון בחוץ, אז אחרי הגיחוך הראשון יכול להיות שאתם תרגישו משהו אחר. ואני באמת לא חושבת שזה מה שאני הולכת לעשות. בשבילי העניין של פנים הוא דבר כל כך מלא, כל כך רב אפשרויות, כל כך הרבה הבאה, והלשון, הפה בכלל, זה האיבר היחידי שבאמת תלוי במה עושים איתו. האף שלי לא משתנה, אולי הוא מתעקם קצת, הזווית שאני רואה אותו שונה, אבל העיניים בוודאי, רק הזווית, הבאה אולי, אבל בעצם הפה זה האיבר היחידי בפנים שלנו, שמאוד מאוד מושפע ממה הוא עושה. אני בוכה, אני אוכלת, אני צוחקת, אני שותקת, אני מדברת, וכן, אני גם מוציאה לשון. גם אם זה קורה מתוך שכחה עצמית, שבדרך כלל זה בעצם המצב. אז נמשיך. נמשיך. אם בשלוש התמונות הראשונות ראינו את ראשה של סיגל בלבד, הרי שכאן אנחנו ניצבים לפני אוטופורטרטים באורך גוף מלא, כאן, כאן ובשלישי. אבל שימו לב, מכיוון ששום דבר כאן לא באמת נורמלי לגמרי, גם כשאני אומר אורך גוף מלא זה לא נורמלי, כי סיגל בוחרת לחתוך את הפרצוף שלה בדיוק בתחילת האף, גם כאן וגם כאן, כלומר לא להראות לנו את העיניים וגם להוציא לנו לשון, שזה כמובן תנוחה מאוד פרובוקטיבית, לא צריך להסביר הרבה, זה שפת גוף ידועה בכל העולם. עכשיו, קודם כל בואו נחשוב רגע למה העיניים, לא שאני יודע למה הם לא כאן, זה סיגל בטח תסביר, אבל הבחירה הזאת היא מאוד מוזרה. זאת אומרת, מי שלא סומך על סיגל יגיד, בטח נגמר לעבד, היא לא חשבה נכון כמה מקום צריך לראש, אבל בהכירנו את סיגל היא קצת יותר מיומנת מזה, ופתאום אנחנו רואים כמה אנחנו זקוקים למפגש עם העיניים של הדוגמן או האומן כדי לתקשר עם האוטופורטרט שלו, ואין לנו את זה, כי אני גזלה את זה מאיתנו, גם כאן וגם שם. הרי העיניים זה חלון ההצצה העיקרי לנבחי נפשו של האומן, להלוך רוחו. רמברנט ידע את זה, גדולים וטובים מאיתנו ידעו את זה, והיא מוותרת על הדבר הזה, על יצירת קשר עין בינינו לבינה. לעומת זאת, משום מה, ותכף אני מקווה ומאמין שסיגל תסביר, הרבה פעמים בעודה עומדת מול המראה לצייר את עצמה לפתע נופלות לה מכנסיים, כמו שאתם רואים כאן וגם שם. לא, אני לא צוחק, זה בעיה שצריך לדבר עליה, ואנחנו נדבר. ואנחנו מגלים לאט לאט, ככל שאנחנו חודרים לתמונות, סממנים נוספים. למשל, בכל אחת משלוש התמונות תמצאו את המגבת הכתומה הלבנה של סבתא מלכה, הסבתא המיתולוגית שלה, שהיא לא זזה בלעדיה, זה הפטיש של חייה, היא לא זזה בלי זה, כאן וכאן ושם בפינה השמאלית העליונה. היא גם הביאה את המגבת לכאן למוזיאון פעם, להראות לנו שזה באמת קיים, שזה לא המצאה שלה. אנחנו יכולים לראות שסיגל זה עתה ילדה, טוב, זה לפני 15 שנה, אז יש כאן מנסה של תינוק, אם לא שמתם לב. אבל מתחת למנסה היא קצת חשופה, או גלויית לב, או תקראו לזה איך שאתם רוצים, וכל זה משתקף במשהו שהוא כמו מראה. אבל זה לא מראה, זה הפלטה של הציירת, אבל אנחנו יודעים שהפלטה ספוגה בהמון שמן, ולכן זה משתקף כמו מראה, וסיגל, עם היכולות הטכניות המדהימות שלה, כל כך יודעת להבחין בין הצבע שאמור להיות אמיתי, כלומר גושי צבע, לבין השתקפות, שזה לא דבר אמיתי, לבין משברי האור על המכנסונים או התחתונים האלה, כשכל זה אשליה אחת גדולה, כי תמונה זה אשליה כמובן. עכשיו בטח סיגל תרצה להאיר את עינינו, מה, למה, איך הגענו לזה. נראה לי שאני נורא אכזב את כולם אחרי כל הדברים היפים שאמרת. אבל שלוש העבודות האלה, שהם בעצם על פני כמה? 98, נכון? 98. כן, זה 98, לא, הרבה יותר. זה 2010. 12 שנה, שלוש העבודות האלה, שגם לא ראיתי אותם אף פעם יחד עד שהן פה מוצגות על הקיר. אני התעניינתי בדבר נורא נורא פשוט, ואפילו סתמי, אבל זאת הדרך שלי להתעניין בו. ובעצם איך דמות חוצה את הפורמט. זאת העבודה השמאלית הראשונה, איך דמות חוצה את הפורמט. כן, היא חוצה את הפורמט והיא לא נכנסת כולה. ואיך היא בעצם יוצרת דבר מרתק,
לחצות את הפורמט מצד לצד. בעבודה השלישית, חבויה פה באמצע, באמת אני רציתי ליצור מצב שהדמות הופכת להיות איזושהי פירמידה, אבל פירמידה עם תנועה מעוגלת, וזה לא דבר טכני, זה דבר דווקא יותר רוחני, שבאמת איך דמות יכולה להיות מוטיב של ציור כל כך כל כך פשוט. כן, אני מאוהבת בבדים ובטקסטורות השונות ובחושניות שאפשר להוציא מדברים, ואין לי טכניקה, אלא פשוט אני עובדת עד שאני מרגישה שהדבר שם הגיע לקצה היכולת שלי באותו הרגע. אני לא ידעתי שעבודות יהיו כל כך ייצרו סוג של סריה או רצף. זה בגלל כנראה המחקר שלי כל הזמן לאותו כיוון, שעד שזה לא מגיע לפתרון, אני צריכה שוב ושוב ושוב. אם יש לכם שאלות על שלוש העבודות האלה, אני אשמח. רגע, עוד אין שאלות. לא אכפת לי שאתם מצצים לי. מה? יש כאן, לא אכפת לי שאתם מצצים. זה כנראה מה שאתה רואה. אבל אנחנו רואים עירום, אנחנו רואים את העירום. עירום זה חלק מהחיים. אבל איך צייר, קודם מצטלם, מישהו צייר? לא, אני מציירת רק מול... לא, אבל איך ראית את עצמך? יש מראה פה? רק מול מראה. כן, אבל את עומדת עם הפנים לשם, אבל המראה היא פה. כן, יש לי הרבה כאבים בגב וככה. אני עובדת רק מול מראה, אני לא עובדת מתצלומים בכלל. ובכן, התפקיד שלנו בין היתר זה לעזור לכם להתבונן בתמונות, וישנה למשל תמונה, דיוקן, של הצייר הצרפתי בין המאה ה-19, ז'אן אוגוסט דומיניק אנגר, של איזה גבר, שהיה פקיד ממשל בכיר, והוא צייר, הוא הזמין פורטרט שלו ליד פרוטומה או פסל של נפוליון, כי הוא היה ברשימה של נפוליון, אבל ב-1815 נפוליון הופל לאחר קרב ווטרלו, ובית בורבון חזרו לשלטון, ואותו מודל ביקש להסתיר מאחורי וילון את הפורטרט של נפוליון, כי זה לא מתאים יותר. למה נזכרתי בדבר הזה? מכיוון שבתמונה הזאת, סיגל לא ציירה את עצמה לבד, היא הייתה עם שתי הבנות שלה, ואז היא התחרטה והסתירה אותה מאחורי וילון. אתם בטח ראיתם כל הזמן שהילדות מסתתרות, מסכנות, נבח מאחורי וילון, כאן וכאן. כן, וסיגל, בטח יש לך משהו להגיד על זה. כמו שאמרתי בהתחלה, אני מאוד אוהבת לצייר את הדברים הקרובים לי, ועוד יותר לצייר את הבנות שלי. אם רק הייתי יכולה כל הזמן לצייר אותם, לא הייתי צריכה יותר כלום. והם היו באמת חלק מהמוטיב הראשוני בציור הזה, כאשר אנחנו בעצם סוג של שלישייה די אחידה, ואז בא העניין של המחויבות שלי כצייר, שחתיכת היצירה הזאת, חתיכת הבד, תעבוד לעין. וזה דבר שכל הזמן הוא בדיון. זאת אומרת, פתאום יש לי איזה רעיון מסוים ואני שמה אותו, אבל יכול להיות שהוא לא מתאים לציור, והציור רוצה משהו אחר, והציור בעצם מאלץ אותי לשנות את ההחלטות ואת הרעיונות שלי. וזה מחויבות של צייר כפי שאני רואה את זה. ואז באמת הדינמיות שלהם הייתה יותר מדי שתלטנית, והציור פשוט לא עבד, לא היו מספיק מרחקים, זה לא היה מספיק בפנים, אני לא הייתי מספיק בחוץ, ולכן הייתי צריכה לוותר, אבל לא יכולתי לוותר, ואז בעצם ציירתי אותם מאחורי הווילון הזה שבאמת נמצא רק בצורה די שקופה, וזה גם עונה על עוד דבר שבכלל אני חושבת בציור, ציור צריך, הוא נעשה לאט, והוא יכול להתגלות לאט. ואני בטוחה שאם הייתם עומדים פה, אולי לא היום, אלא עוד פעם, זה היה מתגלה לכם גם. כי זה באיזשהו מצב, בסוף, יוצא החוצה. טוב, לתופעה כזאת באומנות קוראים פנטימנטו, שזה באיטלקית חרטה, לא חרטה, חרטה, כאשר האומן משנה את דעתו תוך כדי תהליך הציור, ולפעמים אנחנו לא זוכים לשאול אותו, נגיד את רמברנט או את פן אייק, אז אנחנו צריכים לגלות את זה באולטרה סגול, באינפרה אדום וברנטגן. כאן התמזל מזלכם באופן יוצא דופן, האומן עוד חי ובועט, ולכן אפשר לשאול אותו מה הוא עשה ולמה הוא עשה. בעיקרון, מכיוון שסיגל מאוד צנועה, אז היא בעצם ניסתה להסביר לכם ש... רק על עצמה לספר ידעתי וצר עולמה כעולם נמלה. אבל זה לא נכון, היא פשוט מדחיקה ומתכחשת לאושר הנפלא בעבודות שלה, ואני מניח שבשעה הקרובה אתם תראו את זה בעצמכם, ואז תסבירו לה שהיא טועה בצניעות המופרזת שלה. בואו נעבור לתמונה על הארבל. אני מניח שכולכם מכירים את הנוף הזה, כי בכל הגלויות של משרד התיירות ובפוסטרים, מופיע מצוק הארבל, כאשר הכינרת מתחבט בערך כאן לפי
חישוביי. אז תראו איזה צל ענק הארבל מטיל, אותו הר מצוק שלרגליו היה הקרב של קרני חיטין, שבו סלאח א-דין הביס את אחרוני הצלבנים בארץ הקודש, וזו נקודה היסטורית מאוד מבחינת תולדות ארץ ישראל. תראו כיצד סיגל מראה את האור, העמק הזה מופז באור, אני מניח שזאת המילה, ואין כמו סיגל לתאר את האור הזה. אני למשל, לו אני היא, הייתי מוותר על הכביש הישר הזה שכאן, כי הוא מעצבן אותי נורא. אבל סיגל נאמנה רק לטבע, אין לה אדון אחר, אין לה אלוהים אחר, ואם הכביש שם לא יעזור בית דין, הוא יהיה שם. אבל מה לעשות? סליחה, אני אעצור אותך רגע. אנחנו נעשה תרגיל, לא יעזור. אתם הולכים לראות ריב משפחתי עכשיו. זה לא משום שום הטבע, זה משום שזה בטבע, וכדאי לקחת את ההזדמנות הזאת, כי אם אנחנו רגע אחד נשים את היד ונסתיר, תראו כמה זה פשוט. אל תגיד בתמונה. לא זז. מותר לי. לא זז, אין. והאלכסון הזה, כמה שהוא קטן, ואולי הוא מעצבן, וזה כן, זה כביש למגדל, זה נכון. אחרת איך נגיע למגדל? איך אנחנו נגיע בדיוק? מריה מגדלנה שאלה את עצמה הרבה פעמים איך להגיע. בייחוד עוד דבר, שבאמת לא מטעמי צניעות, אני אומרת את זה, אלא מטעמים שלא ידעתי, וזה ציור הנוף שלי, בתוך הנוף ממש ראשון, לקחתי פורמט שהוא הכי לא מתאים לציור נוף. אנכי, אנכי וארוך, זאת אומרת שזה מרב הבעיות של איך אני אגרום לעין לעבור מפה לשם, שזה מרחק אדיר, כן, בטבע. ולכן, אני חושבת שזה לא מטעמי הטבע, אלא זה מטעמי הצורך הציורי, האלכסון הזה. תודה. עכשיו נגיע לבעיה השנייה של סיגל. סיגל יושבת לה על הארבל ומציירת את הנוף שהיא רואה. צייר נורמלי, ואני מדגיש נורמלי, יצייר את הנוף שהוא רואה. יש לנו עשרות אלפי תמונות כאלה בתולדות אמנות. אבל סיגל רואה גם את הרגליים שלה, מה שאף צייר אחר משום מה לפניה, בכל אלפי הציורים ההולנדים במאה ה-17 של נוף, מה, אף צייר לא ראה את הרגליים של עצמו? בטח שכן, אבל הם הבינו שצריך להתעלם מהדבר הזה, מהפריט המעצבן הזה, חוץ מסיגל. אז לא רק שהיא כללה את רגליה כאן, אלא שאומרים שביצירת אומנות טובה, אחד המדדים זה כמה ספקולציות מבקרי האומנות והצופים יכולים להמיס על התמונה המסכנה הזאת. ובכן, מה סיגל ואני לא שמענו? שזה בכלל רגליים של זוג, גבר ואישה, שהחליטו שהמקום הכי מתאים לתנות אהבים זה על צוק הארבל, על השפיץ. שמענו גרסה אחרת שאומרת שסיגל בכלל שקלה התאבדות, היא כרגע רוצה לקפוץ מהצוק למטה, משום מה סיגל מכחישה את הגרסה הזאת, והיא גם איתנו. אז את רוצה להגיד למה היה דחוף לך כל כך לשים את הרגליים שלך כאן? כשאני עמדתי כל שבוע בשני אביבים במצוק הארבל בנקודה הזאת, שכל פעם הייתי המומה מהיופי של הדבר הזה, איך הוא באמת אלכסון כזה גדול חותך את כל השדות במקצבים של פה הבזלת הזאת לעומת השדות, הנקודה הזאת שהסתכלתי שאני על קצה המצוק, ראיתי את תחנת דלק של סוף של ואדי חמאם למטה. ובנקודה הזאת היא ממש, בעצם כמעט היו הרגליים שלי. אז זה פשוט עוד הזדמנות שהייתה, והיות ולא כל כך ידעתי הרבה אז על ציורי נוף, זה היה נראה לי טבעי שהרגליים שלי יהיו פה. לפני שנעבור לקיר הבא, אני רק רוצה שתעיפו לרגע מבט על הציור שמאחורי סיגל. מבחינתי זה ציור אבסטרקטי. זאת אומרת, סיגל מקוטלגת אצלנו. אנשים מאוד אוהבים לקטלג כל דבר, לשים במגירה ולהדביק עליה לייבל. וסיגל היא בלייבל של הציירים הריאליסטיים, כלומר, אלה שעובדים יותר מדויק, פיגורטיביים, ריאליסטיים וכן הלאה. ובכן, כאן היא לקחה סרבל הריון שהפך לסמרטוט לניקוי מכחולים אחרי ההריון, משהו כזה, ועשתה קומפוזיציה שמבחינתי היא מגששת על גבולות האבסטרקט, ולכן החשיבות של התמונה הזאת, מה עוד שהגוש האפור שחוסם את התמונה מתחבר לגוש האפור כאן, דרך הקיר האפור שבאמצע, אז בכלל יש לנו חגיגה שהאומנית לא התכוונה אליה, זה מה שנקרא בעברית, אבל לשמצה, האוצר היוצר. זה מה שנקרא באמת, שאני לא חשבתי על חיבור כזה של שתי עבודות, וזה בזכות האוצר. נעבור לתמונה שמאחוריכם כאן. עכשיו אנחנו מגיעים לסיפור ממש טרגי, תכינו את הטישוס בבקשה. אמרתי כבר שסיגל מתעדת בקפידה את חייה בראשון לציון מזרח. ויום אחד היא ראתה ששני בתים ממנה על הגג הסמוך גר בונה כינורות. והוא מאוד סקרן אותה, והיא עלתה למעלה ודפקה על דלתו,
הוא פתח חריץ צר, שאל מה את רוצה, היא אמרה לצייר אותך, והוא סגר לה את הדלת בפרצוף, כמעט הלך לה אף. רגע, סליחה, את... עכשיו אני אתקן את הגרסה. עשיתם חזרה ל... לא. על הריבים, כן. נכון, יום אחד גיליתי שבאמת יש בוני כינורות שבבית שאני גרה המון שנים, ואני לא האמנתי למראה עיניי איך זה נראה שורה של תינוקות עוברים תלויים כאלה בראשון לציון האפורה של הגגות האורבנים האלה, ואז אני הרגשתי שאני חייבת לצייר את זה, אבל זה נראה לי פולשני ואינטימי כל כך לצייר משהו כזה שמישהו עושה, ולכן אמרתי, אפילו שזה מוצג בחוץ, אני צריכה לבקש הסכמה ממנו לצייר. את זה. זה שינה את כל הסיפור כמובן. לא ביקשתי לצייר אותו. ובכן, הוא לא נתן לה לצייר, ולכן היא נאלצה לצייר את מה שהיא רואה, כלומר שהוא עושה יוגה, אתם רואים את רגליו ההפוכות כאן, תכף ראיתם זה השכן, נכון? נראה שהוא בגיגית. והכינורות תלויים לייבוש, הוא הסביר, אחר כך הוא הסביר שצריך ליישן אותם המון שנים, אז הם תלויים כאן לייבוש. וכמובן שיש לזה happy end, לימים הם נהפכו לחברים נורא טובים, הוא משקה לה את העציצים בבית שהיא בחוץ לארץ, והוא אפילו נתן כאן קונצרט על אחד מהכינורות היותר משובחים שלו, אל מול התמונה, איפה שאתם עומדים כרגע, רק לפני חודש. אז נכון זה happy end? כן. אחד הדברים החשובים בנוף הזה, האורבני, לעומת הנוף של ארבל, באמת הבחירה הרוחבית של הציור, וגם החלוקה שבאמת חלל כל כך גדול של השמיים, של האוויר, כנגד זה. אני אגיד שהקטע הזה צויר מההיכרותי עם הציורי הפרסקו של פיירו דלה פרנצ'סקה בארצו, שבעצם המשמעות הפשוטה והקצביות של הכתמים שיש שם בנוף האיטלקי, פשוט פתאום כשבאתי ראיתי אותם בראשון לציון. בואו נעבור לחדר הבא. ובכן, החדר או הגלריה הזאת מחולקים לשניים, כפי שאתם רואים עם המחיצה שבאמצע. החצי הזה מוקדש לרישומים בלבד, והחצי השני לתמונות שמן. מדוע אני מדגיש את זה? כי זוהי החלטה אוצרותית ואני האוצר. והעוצר הוא דיקטטור קטן, והוא מחליט מה עושים, לפעמים הוא מתייעץ עם האומן, לפעמים לא, כאן לא התייעצתי, וסיגל הופתעה בעצם כשהגיעה בבוקר שאחרי התלייה, ולא האמינה שהרישומים שלה לבד מחזיקים חלל כזה גדול, עד כדי כך. מה בעצם ניסה העוצר להגיד באמירה הזאת? שהרבה פעמים יש לנו דעה קדומה לגבי רישומי האומן, שהם כביכול סקיצות מהירות, אבל רק מכשיר בדרך לעשות את תמונת השמן, ולכן אחרי שהתמונה נעשתה, אין צורך יותר בתרגילים החפוזים הללו, בסקיצות האלה. ומבחינתי, הרישומים של סיגל הם כל כך נפלאים, שהם עומדים ברמה אחת עם שכניהם, תמונות השמן שמאחור, נותנים fair fight אחד לשני, וראויים להסתכלות בהם בפני עצמם. לא כתרגיל, כסקיצה, כדבר קטן ומהיר, אלא כיצירה. את היצירה הזאת, למשל, אני לפחות טוען שכמעט הוצאתי בדרך לפח ההשפעה של סיגל, פחות או יותר, כי היא אמרה שזה כלום וצריך לזרוק את זה, כי בסך הכל התלמידים שלה בבית הספר בירושלים, היא נתנה להם תרגיל להעתיק תבלית מהפרטנון, שבאקרופוליס באתונה, תבליט סינתטי, פלסטי, והיא גם עשתה מרוב שימום, אבל היא לא סיימה את זה, היא אמרה אפילו לפרש אין ראש. אמרתי לה, נהדר, אלוהים עזר לנו והציל את הרישום הזה, טוב שאין לו ראש, ועכשיו גם נתת לזה שם לרישום, פרש בלי ראש, וזה מה שכתוב כאן. זאת אומרת, היא לא הבינה כנראה, אתם תסבירו לה אחר כך כמה הרישום הזה נהדר, ולאט לאט גם סיגל המציאה איזשהו מין פטנט, אני לא יודע כמה זה ייחודי לה, אבל די יוצא דופן. היא מציירת רישומים בעיפרון ופחם בשחור לבן ונותנת להם אקצנט אחד או שניים של צבע. זאת אומרת, זה לא ציור צבעוני, אבל זה גם לא ציור שחור לבן, והיא פשוט מלהטטת עם הדבר הזה, וזה יוצר אפקטים מאוד מיוחדים. בשלב זה סיגל תסתור את כל דבריי, אני מניח, אז קדימה. דבר אחד, אני מאוד מסכימה איתך, ומבלי שתכננו. באמת הייתה לי הפתעה גדולה מאוד כשבאתי לפה וראיתי את חדר הרישום, עד דמעות, משום שבאמת אני מתייחסת לרישומים כדבר כל כך רציני, אפילו לפעמים הרבה יותר מאשר בד, ובשבילי כל רישום הוא באמת לא בדרך לשום דבר, אין כזה דבר סקיצה בכלל. ובשבילי נייר הוא הדבר הראשוני, המיידי,
השקוף ביותר והמבטא ביותר את הנפש ואת המחשבה ואת היכולת להביע בשפה ויזואלית כלשהי. ואני אף לא משתעממת ולא מתעייפת מזה. ולכן כשעוד מישהו, עוד בן אדם אחד על כדור הארץ, הרגיש שהדברים האלה נכון להם, חלל משלהם ועצמאות משלהם, אני בזה מאוד התרגשתי, ולמזלי זה גם היה העוצר שלי. אז יצא שטוב. אני רק רוצה לתקן דבר אחד, לסתור אותך. אני את התבליט הזה לא ציירתי משעמום בשום צורה, זה לא הטבע שלי לצייר פסלים, אבל כשאני נותנת לסטודנטים שלי לעשות משהו, אני רוצה להבין טוב מה הם עושים, אז אני חייבת לעשות גם. אני לא ממציאה פטנטים וגם אין לי טכניקה, אני לא מאמינה באיזשהם נוסחות, אני מתחילה ואני אף פעם לא יודעת לאן זה יגיע. מה שקורה בעיפרון, שאני מאוד אוהבת אותו, רוב הרישומים פה הם עיפרון, זה שהעיפרון הוא מאוד איטי, והוא מאוד איטי, הוא נותן הרבה מאוד ממד של עומק באיטיות שלו. ואז יש מצב שלפעמים האיטיות שלו היא גם הופכת להיות מעיקה וכבדה. ואז יש בי איזשהו צורך, ברגע מסוים, לשבור את זה, לשבור את הנעימות, לשבור את הדבר שצפוי מדי, ואני מוצאת לנכון שפתאום הצבע הוא יכול להיות באינטראקציה עם העיפרון. ובעצם אז אני מביאה את עצמי לאיזה ברוך כזה, כי פתאום הכל ישב יפה ומסודר, ופתאום הגוש צבע הזה עכשיו מפר את כל האיזון. ואז כל הדבר שוב ושוב ושוב מחפש את האיזון. וכל זה כמובן דרך באמת הדברים שאני מגדלת אותם, שהסוג התהליך הזה מתאים לי לעניין של ההשתנות של הטבע. הטבע משתנה הרבה הרבה יותר מהר ממה שאני יכולה להספיק. אז מראש אני פשוט give up, אני לא מנסה לרדוף אחרי שום דבר, אלא אני פשוט זזה עם השינוי. אם אנחנו כבר מדברים על הרישום הזה, אתם רואים כאן קודם כל כיצד הדליים הללו מצוירים במיומנות בלתי רגילה, לא נורמלית, ואתם רואים שתי פיילות מפח עם ציפוי אמייל מהסוג שבשנות ה-50 רחצו בהם גם כלים וגם את התינוקות. אפשר עוד לקנות את זה בשוק הפשפשים, נכון? ומכיוון שאמרתי קודם שמבחינתי האובזרבציות של סיגל בטבע היא כמו של מדענית או זואולוגית או בוטניקאית או כל דבר אחר, אז ההוכחה לדבריי היא שהיא לא סתם מציירת ארבעה דליים ואת החבל ואת הפיילוט, אלא היא רושמת כל יום את התאריך שבו היא המשיכה את הציור, כלומר כדי להבין, לתעד את מצב הפריחה או הנבילה של הצמחים, ובאמצע בין כל התאריכים אתם עושים תאריך נורא מוזר, היום נולדה ביתי שובל. כלומר, זה חלק מהאינסטלציה של הדליים והפרחים וכל הדברים. שובל נמצאת כאן, אז לא להגיד אף מילה רעה, אבל אתם מבינים שיש כאן משהו קצת מוזר, שלא לומר אובססיבי בכל העסק הזה. למזלה, התוצאות מצדיקות את כל זה. מכיוון שיהיה לנו קשה מאוד בפורמט שאנחנו נמצאים לעמוד אל מול כל רישום, אתם תצטרכו לעשות את זה לבד, אבל סיגל רוצה להפנות את תשומת לבכם לחמש העבודות של הסוסים שבויטרינה, ששלושת האמצעים מהם הם הדפסים, הם תצריבים, וסיגל תכף תגיע לשם, נכון? עולם ההדפס חדש לי, באמת רק בשנתיים האחרונות, וגם מאוד מאוד בלמידה איטית, ולמדתי דרך ההדפסים, שפה יש רק באמת ייצוג מאוד קטן, זה שבהדפס יש מימד אחר של ציור. יש תהליך שקשור בטכניקה עצמה של ההדפס, הדברים שקורים מתוך החומצה, מתוך הפלטות, מתוך כל מיני דברים שאי אפשר לצפות אותם, אבל יש הרבה מאוד תהליך גם של המצאה. המצאה טובה, שבאמת לא רק הטבע מול עיניי, אלא אני צריכה להמציא את החתיכת עולם על החתיכת פלטה הזו שאני עובדת איתה. ואז מגיע הדמיון להיות חלק יותר פעיל, זה משהו שגם אם הוא היה נראה קודם, הוא היה בצורה מאוד אחוזה בתוכי, לא חופשי, וההדפס מאוד שחרר אותי, ואני כבר רואה את זה בציורים שבאו אחרי תקופת ההדפס, בעצם להביא יותר מעולם הדמיון, כמו למשל, איך אני מחברת את הסוס הזה עם הסוס ההוא, ואיזה סוג של נוף אני שמה מקדימה או מאחורה. אני לא אעייף אתכם בפרטים, אלא רק באמת להראות לכם דוגמה של איך נראית פלטה, כי התהליך בהדפס הוא תהליך יפהפה בזכות עצמו, הוא דורש המון סבלנות, זה חודשים שעובדים על פלטה אחת. אז
זה תכרית, זה סוג של תכרית שנקרא אקווה טינטה. לא יעייף אתכם בפרטים, אבל בעצם יש עולם שלם, כמו שיש עולם שלם בציור, יש עולם שלם בהדפס עם המון המון סוגי טכניקות שלפעמים מאוד קרובות, אבל כל אחת מהן פותחת אפשרויות אינסופיות שמתחברות מאוד לעולם הציור. וכמה תיקים את עושה בכלל? זה לא אני מחליטה, אני עובדת בסדנת ההדפס בירושלים, והסריות שעושים שם בשבילי הם 12 לסדרה. כל ההדפסים בעצם נוצרים, הקבוצה הזאת של ההדפסים ועוד כאלה של ההתחלה, של הסוסים, נוצרו מתוך רישומי סוסים שעשיתי בטבע, רישומי הסוסים אני עושה בחוות הסוסים, המון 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 רישומים שהרבה מאוד מהם הולכים לפח, נמחקים כי הם פשוט לא עובדים, בגלל שאני בעצם מתמודדת עם המהירות של התנועה של הסוס וכל ההשתנויות, ומתוך זה אבל באה הקשבה, כמו שאמרתי לכם בהתחלה, הקשבה מאוד עמוקה ולמידה של לחפש את הדבר היציב בתוך הדבר המשתנה. עוד שני רישומים שננסה להסתכל עליהם, רישום אחד זה הרישום הזה, שסיגל עשתה לפני 20 שנה בדיוק, היא שכחה מדבר קיומו, אני גיליתי זה באופן, באוסף פרטים בתל אביב, וכשסיפרתי לה שאני עומד להציג את זה, היא אמרה, עזוב, זה היה בתקופת השואו אוף שלי, כשרציתי רק להראות מה אני יכולה להוציא מעיפרון או מפחם. רציתי להראות לעצמי, לא לאף אחד אחר. לעצמה. אני חשבתי שהסיפורים לא מעניינים, שהרישום הוא יפה יפה ועומד בזכות עצמו, עם הכוסות שכאן והתריסי הזכוכית השבורים והשרשרת והציץ וכל מה שיהיה, ולכן זה כאן. לעומת זאת, ברישום המוזר הזה שנקרא בועה בבועה. לא, בבועה בבועה. בבועה בבועה. לא, בבועה בבועה. תגידי את ודי. בבועה בבועה. תסבירי. השתקפות בתוך הפנים. למה? מה רואים כאן? וואה. קודם כל העבודה הזאת שהתפרסה על פני 5 שנים, כי ידעתי בהתחלה רק דבר אחד, בדיוק כמו שחיפשתי את הפירמידה בגוף, בחדר הראשון, פה חיפשתי רק דבר אחד, את העיגול. לא ידעתי בכלל מה יהיה בתוך העיגול הזה. והתחלתי לאט לאט עם דיו וציפורן לעשות נקודות פה מסביב, אם אחר כך אתם תבואו ותראו מקרוב, אז אני לא יודעת כמה נקודות יש פה. יש כאן מיליוני נקודות זהירות. כן. אבל במשך תקופה ארוכה יצרתי בעצם את העיגול הזה בצורה מאוד רכה. זה היה לי דבר מאוד משמעותי וחשוב שלא ידעתי למה. יש לי מדי פעם בסטודיו כל מיני אלמנטים כאלה שבשבילי הם אמנם הם בדים, אז הם עונים לתשוקה שלי לחומר, להרגיש, אבל בשבילי הבד הזה, שאפילו לא יודעת מה הוא, הוא נראה כמו איזה קישקה כזה מקופל. והוא סיבה מספיק טובה בשבילי להיות מצויר, והוא יכול להיות מונח שם 3 שנים, 2 שנים, הרוח באה מזיזה, אבל אותי הוא מספיק מעניין, ובעצם כל מה שנהיה בהתחלה בתוך העיגול, זה באמת היה הקישקה הזה וההשתקפות שלו במראה, המרחק הזה ביניהם. שאר הדברים, שאר הדמויות, שאר החלל, שאר העניין, קורה מתוך זה שאני פשוט נמצאת שם. אני נמצאת שם ואני רואה את עצמי גם במראה ואני מציירת. אז זה פשוט קורה. כמובן שסיגל מתעלמת מעומקים הרבה יותר עמוקים, למשפט טוב, נכון? עומקים עמוקים בציור, למשל, כשאתם מסתכלים על... זאת את? אני לא יודעת. את לא יודעת. הדמות הנשית העירומה שכאן מזכירה לנו גם את ציורו של מזאצ'ו, של הגירוש מגן עדן, כי חווה פוערת את פיה, וכמובן את הצעקה של אדוארד מונק הנורווגי. זאת אומרת ש... לא צריך לשלוח את סיגל להיפנוזה כדי לשאול אותה על מה היא בדיוק חשבה. עובדה שהרבדים העמוקים האלה, וסיגל יודעת טוב מאוד את תולדות האומנות ומכירה אותם היטב, עובדה שבסוף זה צץ באיזשהו מקום, לפעמים בצורה יותר מפתיעה, לפעמים פחות מפתיעה, אבל לזה אני מתכוון, השכבות שנמצאות, שלפעמים סמויות מן העין. אני אגיד לכם, זה הרבה יותר פשוט, באמת. יש מדד הרבה יותר טוב בשבילי עד כמה העבודה היא במצב מתקדם או עמוק או לא. זה שאם הבנות שלי לא מוכנות להסתכל על זה יותר, זה סימן מצוין. בואו נמשיך לחדר השני. ובכן, הגענו לחדר האחרון בתערוכה, ואנחנו רואים כאן מראה טיפוסי על הגג בראשון לציון מזרח, כבר הדגשתי את זה היום.
ובכן, הציצים וכל הצמחייה שעל הגג, המגבת של סבתא מלכה כרגיל, הגגות של ראשון מזרח, שזה לא הנוף הכי פסטורלי, אם דיברנו על הארבל ופוסטרים של משרד התיירות, לא ראיתי פוסטר של משרד התיירות עם הגגות האלה, ובכל זאת סיגל מיטיבה להעביר את האווירה ששם עם דודי השמש, עם האסתטיקה שבקיור או להפך, ועם סיומת מוזרה של פואנטליזם, כך קוראים לטכניקה שז'ור סרה המציא מראשי הפוסט אימפרסיוניסטים, אתם רואים כיצד הנוף הזה, הקונקרטי מאוד כאן, לאט לאט מתפוגג בתוך אלפי נקודות. בטח לסיגל יש סיבה טובה למה, אז... במקרה הזה אני באמת מודה שלמדתי קצת תולדות האומנות, וזה באמת בא מהמפגש שלי עם סרה, שתיקרון הפואנטליזם אני באמת מכירה ממש ממש מצעירותי, אבל את העניין שהוא גם עשה בעצם פואנטליזם על המסגרות שלו, הוא בעצם צייר את המסגרות שלו, את זה גיליתי כשבאמת ציירתי את הציור הזה, ואמרתי, טוב, גם אני חייבת לראות אם זה עובד, אז אין דרך אחרת חוץ מלנסות. דבר אחד שלמשל אמרתי, טוב, אני קצת אנסה אפילו יותר מסירה, זה לראות איך הציור נמוג או דקרשנדו לתוך המסגרת. הציור שמימיננו הוא בעייתי מבחינה זאת שניתן לראות בו דיוקן עצמי. רגע, שנייה, אתם ראיתם מה זה? מההתחלה היום זה בעייתי, זה לא נורמלי, זה פשוט... מדהים, את אומרת. אני אצא בזחילה. הכוונה שלי הייתה תמימה לחלוטין, כי אפשר או עלולים לראות בו דיוקן עצמי, כלומר, אם זה החזה של הציירת, כאן אמור להיות הראש שלה. עכשיו, בגלל שאני אירוני, אני חשבתי שזה קרוב או משהו כזה, היה צריך להסביר לי שזה קולורבי אדום ושיש סגול. כזה דבר בכלל. סגול. סגול, סגול. ובכן, למה הקומפוזיציה הזאת או השילוב בין שני הדברים? בטוח שסיגל תסביר יותר טוב ממני. אין לך הסבר? טוב, באמת כשאני במשתלה ורואה זרעים שאני חייבת לראות איך הם יגדלו, אז אני לא מתאפקת, ושם מתחיל הציור, ברגע שזו בשקית זרעים במשתלה. ואכן היה קולורבי סגול, ואני השתגעתי ממה שצומח. ובאיזשהו שלב, כמו שקורה ברישומים, אני צריכה עוד סוג של אינטראקציה פנימית בתוך הציור. ובשבילי גוף, שהוא בכלל, גם אם הוא עירום, הוא לא מבטא עירום, הוא מבטא משהו פנימי מאוד מאוד של חושניות, של נפש, ובמקרה זה יוצא דרך העירום, אבל כי אין דרך אחרת, אבל זאת, זה בכלל לא הכיוון וזאת לא המטרה. ואני רואה בתוך הירקות האלה, ולא משנה מה הם, אני רואה בהם גוף, אני רואה בהם את האנושיות שבהם, אני רואה בהם את החיוניות, את הויטליות של הדבר החי. ובשבילי הדברים הם מקבילים באותה צורה בדיוק. עכשיו, כמו בכל עבודה שלי וכמו הקשר עם המוזיקה שאני צריכה בתוך כל עבודה, אז באמת גם העניין הוא נכון, יש פה שלושה קולורבים, אבל בעצם אנחנו מרגישים בעיקר שתי צורות דומיננטיות שמתעגלות, ובעצם יש הקבלה בין שתי הצורות. וזה ריתמוס מוזיקלי שאצלי בכל עבודה, אם תסתכלו, תלכו בכלל בכיוונים צורניים פשוטים, תמיד הוא קיים, כי זה מפעיל ציור. ציור מפעיל קודם כל העין מופעלת ולא התוכן. אם יהיה רק עניין של תוכן ולא יהיה את הצורניות שמפעילה, לא תהיה לנו חוויה. לכן צריך את האיזון. בבקשה. אני יכולה לדבר על צבע, כי יש לך... הצבעים הם כל כך עשירים אצלך. אני אוהבת צבע. אני לא אוהבת שצבע מדוכא. כי אני רואה את זה בטבע. אני עובדת עם פלטה מאוד רגילה, אם זה מה שאת שואלת. שום דבר מיוחד. הצבעים הכי פשוטים שמאז שאני למדתי, אותה פלטה כמעט. אבל יש לו חשיבות מאוד. כן, כן. אני לא מדכאת אותו לכיוון אפורים. הציור אצלי מורכב מהמון אפורים, אבל יש אזורים מאוד צבעוניים, כי ככה זה בטבע. משמש ישראלית. כן, זה מה שיש לי בראשון לציון. מזרח, מזרח. אם כבר דיברנו על הצבעים, אז משהו שעדיין לא נאמר, למשל כאן, אפרופו צבע, תראו, הסגול האפרפר הזה מפעיל בצורה מדהימה את צבע האוקר, כך קוראים לזה, שמסביב, ולרגע הוא נראה כמו זהב. או עכשיו, הפוך, אם הוא נראה זהב, אז זה מזכיר לנו איקונות נוצריות.
ובאיקונות נוצריות אנחנו רואים פרצופים של קדושים, אבל כאן יש לנו פרצוף קולורבי. כלומר, יש לנו כאן בעיה רצינית עם העניין הזה, ושוב, אני לא יודע אם כדאי בכלל לשאול את האומן למה הוא התכוון או לא, אני נהנה מהתגלית שבעצם זה סוג של איקונה חדשה מקורית להפליא. במקרה הזה לא קראתי תולדות האומנות. לא ידעתי כלום על אם זה. אם עוד לא אמרתי לכם, האומן רק מפריע בדרך כלל. אנחנו כעיקרון מעדיפים אומן שכבר לא איתנו, כלומר, רמברנט אף פעם לא מצלצל באמצע הלילה להתלונן, למה שוב תלו אותו ליד רובנס או דברים כאלה. הדבר היחידי שיותר גרוע מאומן חי זה אלמנתו של האומן. מדובר באלמנות מקצועיות, לובשות שחור כבר 40 שנה, ובאות פעמיים בשבוע למוזיאון לשאול את המנהל למה עוד לא עשו תערוכה לבעלה המנוח עם קטלוג של 400 עמודים, מהם 288 עמודי צבע, כפי שהבטיחו לו. ויותר גרוע מזה, מה פתאום ליאנקל זוכמיר, שהיה דרק לעומת בעלי המנוח, עשו תערוכה כבר לפני שנה באולם זקס, וספרנו, זה 800 מטר מרובע, וזה מה שאנחנו רוצים. אז הבנתם את הדינמיקה בין אומנים לסוגיהם, כן, להשתדל לא לשפשף את התמונות. בואו נגיע לתמונה שבמרכז הקיר כאן. לפני שנדבר רגע על התמונה הזאת, אפרופו העניין של האומן ומה הוא חשב, אתם בוודאי יודעים ושמעתם על זה ש בשנות ה-20 היה בתל אביב מוסד שנקרא עונג שבת, זה היה באוהל שם, ברחוב בלפור, ובאחד מעומדי השבת האלה דיברו על שירתו של ביאליק, ולא שמו לב המרצים המלומדים שביאליק התיישב לו בשקט בשורה האחרונה, ולכל אורך ההרצאה שמעו אותו ממלמל לעצמו, למה לא חשבתי על זה לבד? ובכן, כך אני מוצא את עצמי לפעמים עם האומן שאו מכחיש או מכחיק את הרעיונות היפהפיים שאנחנו מוצאים ביצירה שלו בדיעבד. אז הגענו לעוד תמונה בהרכב דומה, כלומר קולורביס גלגל וחלק מהגוף של האומנית, שוב עם עולם עליון ועולם תחתון, הפעם במעוין, שזהו פורמט חדש לחלוטין מבחינתה. נכון שפיט מונדריאן, שהוא גם חשוב, ניסה את הפורמט הזה כמה פעמים, אבל בטח לסיגל יהיה מה לספר לנו על התמונה הזאת. זה באמת המשך של אותו קולורבי. זה בדיוק אותו קולורבי, אותו מיכל. כעבור פשוט כמה חודשים, הקולורבי הזה, כשלא אוכלים אותו, הוא גדל, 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 מגדל עליו עוד ועוד ראשים, והופך להיות מפלצת כזאת. וזה, עוד פעם, לא יכולתי לעמוד בפני הדבר היפה, המכוער הזה, ביחד, ופשוט להחליט לראות איך אני חיה איתו, עד כדי שבאמת הוא כבר נופל מהכלי שלו. הפורמט המעוין זה מדי פעם כשאני מתרגלת יותר מדי לפורמטים, אז אני יודעת שאני צריכה לשבור את ההרגלים, כי להתרגל זה לא דבר טוב בציור, בכדי לשמור על ההתחדשות ועל העניין שלי בתוך הדבר ולא להיכנס לנוסחאות. ואז אני מוצאת את עצמי, מנסה כל מיני פורמטים עם ידיעה שכן, אני אכשל ואני נכשלת הרבה. ובמקרה הזה באמת המשולש הזה ישב לו עם הקולורבי כמו שהוא, אבל אז בדיוק בא הצורך הזה של האינטראקציה, בדיוק כמו שם, והציור ההוא כבר לא היה בידי, ככה שלא יכולתי, אני בדרך כלל לא יכולה לזכור את הציורים, אני זוכרת מה היו, אבל אני לא רואה אותם, ככה שהקשרים נראים רק פה ביחד. ואז בא הצורך באמת על העניין הזה של ההשוואה, של החושניות, ואז נולד החלק התחתון, כאשר בעצם באמת מרכז הציור בשבילי הוא הקשר הזה, הקשר של החולצה, שזה הקשר הטבורי, שזה הקשר עם הטבע. סיגל בהיריון, מזל טוב. אתם בוודאי תוהים מה פשר הפורמט המוזר הזה של החמנייה שיוצאת מתוך הרגליים של הציירת ההרה ועולות למעלה. התשובה התגלתה כמאוד פשוטה. החמנית צמחה במשך הציור, כי זה לקח חצי שנה, זה היה מתוכנן להיות בפורמט מלבני. מכאן אני רק אפריע, תסבירי. אתם דווקא יכולים לראות מתוך החריגה הזאת של הפורמט, עד כמה אני באמת לא מתכננת ולא לוקחת בחשבון שאני יודעת שהדברים גודלים, אבל בהתחלה כשאני רואה את המוטיב זה מספיק לי ואני לא דואגת ממה יהיה אחר כך. אבל באמת כשהחמנייה הזאת שפה בתוך הדלי הייתה קטנה וחשבתי שאולי אני כן אספיק לצייר אותה, עדיין לא פורחת. כי הסתיים הציור והוא יחזיק מעמד לבד, אבל היא גדלה ולא יכולתי לוותר, אז פשוט יש צורך להוסיף פורמט.
ברגעים כאלה, אני עושה את אני שואלת את עצמי את השאלה, אוקיי, אז מה נכון, להוסיף פורמט שלם, פשוט להגדיל את כל הפורמט, או לענות רק על הצורך המקומי. ופה בא החוש הזה שהוא החוש של כמות, וכמו במוזיקה, כמו שמכינים אוכל, להרגיש כמה צריך מזה, והאם בכלל והאם לא, וזה פשוט סוג של ניסוי וטעייה. במקרה הזה, זה באמת, אני חושבת שזה היה, זה הספיק וזהו, יוצא את המקצב הזה. שוב, מיותר לציין שחמניה זה נושא טעון בתולדות האומנות, עיין ערך ואן גוך. כשמסבירים לנו שהחמניה זה הצמח היחידי שמסתכל כל הזמן על השמש, כלומר מסתובב יחד עם השמש במסעה בשמיים, וואן גוך ראה בזה גם מין מצבר, כלומר החמניה אוגרת את האנרגיה מהשמש, והוא כשהוא מצייר את החמניה, והוא צייר לפחות שבע כאלה, כמו שאנחנו יודעים, שבע תמונות כאלה, מקבל את האנרגיה אליו, אל תוכו עצמו. אז סיגל קצת פחות מטורפת, והיא גם לא חתכה על עצמה עדיין שום אוזן, אבל אני מניח שבבואה לצייר דווקא חמניה, היה בטח משהו, איזשהו, קוראים לזה היום התכתבות. הדבר היחידי שבעייתי במושג התכתבות, זה שאותי לימדו כשהייתי קטן, שהתכתבות זה כשהשני גם עונה לך. אבל האולד מאסטרס אף פעם לא עונים לציירים האלה, ובכל זאת הם קוראים לזה התכתבות. אז בואי, תסבירי. זה נכון שבוודאי שבכל עבודה ובכל מוטיב שאני מוצאת עולים לי אסוציאציות של דברים בהיסטוריה בתולדות האומנות כסוג של התכתבות, אפילו כסוג של דבר שאני צריכה לנסות, כי כל מיני דברים שאני מרגישה ושאני צריכה לבדוק אותם בעצמי, אבל זה סוג של מאגר שהוא מופיע רק אחרי שיש את המוטיב מהחוויה של העין. הדבר הראשוני בשבילי הוא באמת העולם הזה הקרוב ביותר, והדברים שקורים בו, כן, אני מייצרת אותם. בעולם הקרוב של כל אחד לא סתם צומחות חמניות, אבל מהרגע שזה קורה, זה מפעיל אותי. אחר כך בא העניין של אוקיי, איך הוא עשה ומה ואן גוך חשב על זה, ולחפש כל מיני דרכי הסתכלות שונות. כאן לא צריכה להסתובב אחורה, המראה הייתה מקדימה, אני מבינה. אין פה מראה. אין פה מראה? לא, אני פשוט יושבת ומסתכלת למטה. זאת אומרת, הפלא הזה, שפתאום אתם יודעות, נכון? זה יוצא ככה בצורה איומה, זה בוודאי הדבר שהייתי חייבת לדבר עליו דרך הציור. לפני שאנחנו מדברים על הציור הגדול והאחרון, תעיפו בבקשה מבט שמאלה לעבר שתי התמונות הגדולות יחסית. מדובר כאן בנערה אתיופית בשם ישימבת. אני למדתי קצת אתיופית, פירוש השם זה אלף מלאכות, 1000 queens, אוקיי? ישימבת, או שאנחנו קוראים לה ישי, הגיעה לארץ בתור שמחה, השם שלה המקורי. והיא למדה עם הבת הבכורה שלי בבית ספר, ויום אחד הייתי מאוד סקרנית לראות באמת איך מתורגם הפנים האלה, איך מתורגם הצבע הזה לציור. וביקשתי אותה לשבת, והיא ישבה כשנתיים, מספר ציורים שעשינו, שעתיים בשבוע, זה לא כל כך נורא, היא גם מאוד נהנתה מזה, ובאמת גיליתי שיש עולם שלם שכל כך זר לי באיך להתמודד עם הצבעוניות הזאת. ואנחנו מגיעים לציור הגדול ביותר שסיגל ציירה אי פעם עד כה כמובן, וזה הציור הזה, ושוב הגג בראשון עם ביתה הצעירה שובל, המגבת של סבתא מלכה. שובל מנגנת על גיטרה, אגב היא ישבה כאן ונגנה על גיטרה, והיא נמצאת כאן איתכם כרגע, אתם כרגע דורכים עליה כנראה, אבל היא כאן. וכל הציפורים שכאן, לא יודע אם כבר הספקתם לשים לב, וכרגיל בתי ראשון. סיגל לא סיימה את הציור לקראת התערוכה והייתה מאוד לחוצה, ואת הלחץ פתרנו בזה שהבטחתי לה שאני אכתוב בפתקית שזה לא גמור, ובזה ירד הלחץ והכל בסדר. רצה הגורל, ואני מתחיל מהסוף, לא מהדברים החשובים, שסיגל ואני אירחנו כאן את נפתלי בזם, והוא בא והסתכל על התמונה ואמר לה, זה החלק הכי טוב בתמונה, העלים האלה. סיגל אמרה לו, אבל זה לא גמור, והוא אמר, טוב שכך, במבטא יקה בולט וכבד. מבחינתי, אני קצת מניח מה הבעיה הגדולה בלארגן כזאת קומפוזיציה. קודם כל הבעיה שדברים יתחרו אחד בשני, כי הרבה ציירים מתפתים לראות בכל התותחים בבת אחת ולהראות מה הם יודעים לעשות. והחוכמה הגדולה של סיגל זה לארגן איזשהו שקט שימנע את המלחמה הזאת בין האיברים השונים של הגוף הזה,
של התמונה המורכבת הזאת, ויתרה מזאת, סיגל בחוצפתה נתנה את סי האור, כלומר את האקצנטים הכי חזקים של האור, בכלל על חללים נגטיביים בלתי חשובים בעליל. למה אני מתכוון? לחלל הזה, זה הדבר הכי מואר בכל התמונה, הוא לא חשוב, זה חלל שנוצר בין הציץ לגיטרה. החלל הזה, כלומר איפה שהשמש יוקדת על קצה המשענת של הכיסא, והתחלת החזקה הזאת שכאן. אלה שלושה... ברקע, אוקיי. אבל מבחינתי זוהי פשוט הברקה, כי איש, אף אחד אחר לא היה מעז. כלומר, כל אחד היה שואל את עצמו איך להראות שהציץ הזה הוא מאוד תלת-ממדי, ואיך להקצין את משחקי האור צל על הפרצוף של הילדה, ואילו סיגל אומרת, ככה הייתה השמש בשבע בבוקר או בשבע ורבע, ולכן ככה אני מציירת את זה ולא מעניין אותי שום דבר. אבל ברור שיש גם תהליך בחירה מושכל במה שהיא עושה, כי הרי מדובר בציירת מנוסה ומיומנת. ולכן סיגל תגיד לכם במילותיה שלה מה היא רצתה לספר לנו כאן, כי יש כאן סיפור. הסיפור הוא אתגר, ואחת לכמה זמן, שזה אחת לכמה שנים עם רווחים, אני כציירת מרגישה שצריך לעשות ציור גדול. ציור גדול שהוא יותר גדול ממני. לא גדול ממני פיזית בגובה, אלא גדול מהיכולות שלי. כי אני מניחה שאם אני אקח את הצעדים האלה, אני באמת אתקדם, וכל פעם יהיה לי שאלות חדשות, ואני לא אתרגל לשום דבר. והגיע הזמן לפני שנתיים, שהגיע הרגע הזה, שנשען על הרבה מאוד רגעים יותר קטנים, כמו הנוף האורבני מאחור, כמו הנוף האורבני שם, ובאמת, זה הנוף שאני רואה מהסטודיו שלי, זה מה שיש לי. ואז אני אומרת, אוקיי, אני כל פעם מבשילה בתוכו ומבשילה, ועכשיו צריך פשוט להוציא את זה החוצה. ולוקח חודשים רבים עד שאני מגיעה להחלטה איזה פורמט, מה יהיה בתוך הפורמט. אני לא עושה רישומי הכנה, אני פשוט מתחילה לצייר על הבד, ותקופה ארוכה, אני חושבת חצי שנה, אני בעצם נאבקת עם מה יהיה בתוך הציור בצורה מאוד פראית, בצורה שבעצם מתחת לכל הציור הזה, אתם יכולים לראות בקטלוג, יש כמה תיעודים קטנים של העניין הזה. כל הציור הזה התחיל מציור מאוד מאוד פרוע, קשקוש אפילו, שכל הציור התחיל מאדום בשקיפויות שונות, אדום יותר שקוף ואדום יותר אטום. לאט לאט מתגבשות לי הצורות, ולאט לאט, כמובן, על סמך הנתונים של הטבע, אני בעצם בונה את היחסים, בונה את העניין, בונה את הרצון לאן אני רוצה להוביל את העין. ומה שדורון אמר, שזה מאוד נכון, לא מהסיבה של גאונות, אלא מהסיבה של לאן אני רוצה להוביל את העין. ואני רוצה שהעין תצליח, שקל מאוד ללכת החוצה, זה מאוד מואר, זה מאוד מוכר לנו, זה מאוד מובן, אבל קשה מאוד לעין לשמוח פה. או להבין למה היא צריכה לבוא לפה העין, ואז אני מחפשת סיבות. כן, יכולתי להגיד שהסיבה של האצבעות על הגיטרה, על המיתרים, זאת סיבה יותר מדי טובה ונכונה ונוחה להוציא את הדברים החוצה, אבל אני מרגישה שזה מרתק יותר וגם מעורר יותר את המחשבה, שאני מחפשת סיבות מעניינות ציוריות בלבד, איך להוביל את העין למקומות שאנחנו בעצם לא היינו רגילים, ודרך כך ליצור חוויה. עכשיו, זה לא שאני מתכננת את זה, זה פשוט אני רואה את זה קורה. שעון החול הזה הוא ממש הברקה. שעון החול הגיע ממש בסוף. זה ממש הברקה, איפה יש רק טובים? בפיקסליין, בראשון לציון. יש כאלה הרבה, וכל שעון חול יש לו צבע יותר מזעזע מהשני. שמיים כחולים ושבי חול כחול. נכון. ממש הברקה, והכיסא פה כחול. עכשיו, זה לא רק הברקה טכנית, אלא בואו נזכור שיש המון תמונות מהמאה ה-17 של טבע דומם עם שעון חול או שעון כיס או כל שעון אחר. ואגב, כתבים צבאיים בימינו אוהבים להשתמש בביטוי שעון החול מתקתק. אתם שמעתם פעם שעון חול מתקתק? ובכן, שעון חול מסמל וניטס. וניטס בלטינית זה וניטי באנגלית, או בעברית הבל הבלים הכל הבל, מה שאמר קהלת. כך ששוב יש לנו הזדמנות, השאלה אם נתפתה לזה, לראות בזה סמל לזה שהחול נוזל, נדמה לי שהוא חצי שעה בדיוק? כן, בדיוק. חצי שעה, והזמן עובר וחיינו ארעיים מאוד עלי אדמות, ולכן מוטב שנחשוב מה יקרה כשנגיע, כשההוא שבמרומים יקרא לנו אליו למעלה, ולכן כמו שכל צייר
במאה ה-17 היה אומר לכם, במקום לצייר, תלכו לכנסייה, תתפללו, תתרמו לצדקה, והכל יהיה בסדר, מיכאל הקדוש יחכה לכם שם למעלה. אבל נגמור בנימה יותר כללית, בטח שמתם לב שהקירות צבועים בצבע אפור כהה, והלייבלים הם אפורים עוד יותר כהים, כי אם היינו שמים תוויות לבנות, זה היה eye-catching, זה היה תופס את העין יותר מדי. ובכן, מדוע הקיר הוא כל כך כהה? כי אני חושב שסיגל היא קודם כל, ויכול להיות שלא תסכימו איתי, היא ציירת של אור, אור באלף. ולכן הרקע הכהה מיטיב להוציא החוצה, כלומר התמונות ברובן פשוט קורנות מתוך הקיר, לא משנה על איזה תמונה תסתכלו, זה קורן החוצה, ולכן זה טריק קטן ומלוכלך של אוצרות כדי לעזור לתמונות, לאומן ולצופים ליהנות יותר מהתערוכה. האם יש שאלות לאומנית? רק לאומנית? שאלה לא אומנותית. בסופו של דבר לצייר את הציור הזה. חצי שנה התחלתי לעבוד עם הכתמים האדומים. אני עבדתי את הציור הזה בדיוק שנתיים. אם לא הייתה תערוכה, הייתי עובדת עוד. זה הגיע לפה רטוב. תודה רבה לכם, ולילה טוב. תודה רבה לכם. תודה.